אז מה, רגע, עוד פעם, אז מה את שואלת? פחד הזה שאני יודעת איזה דמות יהיה לי, וזה... איזה דמות או איזה אימות? איזה אימות, עם אותה דמות שלו עובדים, שהוא משהו כוחני, משהו חזק מאוד, וזה פשוט מביא אותי ללחץ. לא ישנה בלילה. נכון. אין לך תאבון כל כך. תאבון דווקא. עבור. יותר תאבון. כן, יותר תאבון. איך הייתה לי? לפעמים מרוב לחץ, אם אתה כבר נכנס לדיכאון מהלחץ, אז כבר אין לך תאבון. הבנתי. אם אתה רק בשלבי ההתחממות, אז אתה אחרי יותר. אני ממש לא בדיכאון, אני טיפוס שמח, טיפוס נהדר, טיפוס אופטימי, הכל. זה פשוט שם אותי במקום. שאני אומרת... שמאוד עזיק לא להיות בו. כן, איך נכנסתי אליו? חבל על הזמן, ובוא נגיד ש... השאלה זה לא איך נכנסת אליו, השאלה זה איך לצאת ממנו. איך נכנסת אליו, אפשר לכתוב ספר. לצאת אתה יכול לצאת, השאלה איך. איך לצאת ממנו בלי שן ועין. עם שן ועין משלמות. כן. תסתכל. צריך לבדוק מה האמת. מה האמת? האמת היא שאת טוענת שאת צודקת, והאמת היא שיכול להיות שבית המשפט ידפוק אותך. והאמת היא שאם בית המשפט ידפוק אותך, יכול להיות שתיקני. לא, אני... רגע, שנייה, רגע. ויכול להיות שתגיש ערעור, אז יכול להיות שתפקיע עוד פעם. והאמת היא שבכל מקרה החוויה לא נעימה, כי את הכסף כבר שילמת לעורך דין, ולכי תדעי אחר כך תקבלי את ההחזרים. מבינה? לא, אז פה מדובר הרבה מאוד כסף. לא משנה כמה כסף. הכסף כבר שילם, כבר נדפקת. בסדר, אבל זה דברים שאני צריכה, זה היה שותפות, ואני צריכה לקבל אותם חזרה. זאת אומרת... את רוצה להוציא כסף מישהו אחר, או מישהו אחר רוצה כסף ממך? לא, הוציאו כבר מני כספים, ואני פשוט רוצה להחזיר אותם חזרה, כי יש קבלות... זה יותר קשה, את יודעת, זה יותר קשה. כן. אם הכסף אצלך, להוציא אותו זה יותר קשה, אבל אם את רוצה... זה משהו של נכסים שאתה יכול לעצור את הנכסים שלהם. כן, אבל זה בדרך כלל יותר קשה, את יודעת, יש מבחינת שמר, המוציא מחברו עליו הראייה. למי זה שייך עכשיו, אתה אומר זה שלך, אתה צריך להוכיח. עכשיו תראי, מה האמת? השארת לחוצה. עכשיו, הלחץ שלך הוא טוב, כי אם לא היית לחוצה, אז רוב הסיכויים שהיא נדפקת. אז רוב הסיכויים שאז בטוח היית נדפקת. בוא נגיד שאני שומעת כל הזמן מהצד השני, בואי תגידי פשרה, שום פשרה. למה אני צריכה להתפשר? זה שני. איזה פשרה? אין בעיה. כן. הוא אומר לך, אני רוצה שתתפשרי, תוותרי על חלק מהסכום. אז את אומרת לה, אני מוכנה, אבל אני רוצה שנתפשר, וחצי מהבית שלך עובר אליי. הוא אומר לך, מה, אבל זה שלי, תגידי לו, גם זה שלי, מה ההבדל? זה אין הבדל, מה הפשרה? פשרה, אבל זה שלי. אתה מוכן שנתפשר על הבית שלך שחצי תביא לי? הוא אומר לך, לא, למה, זה שלי, תגידי, גם זה שלי, למה שנתפשר? הפושע אומר, בוא נתפשר, את מכירה אצל שלמה המלך בסיפור? שלמה המלך, שהיה שתי ילד, זה של מי התינוק, אמר בוא נחתוך לשתיים. אז היא שמרה, תחתוך, אז זה לא שלה. זאת אומרת, אל תחתוך, זה שלה. הוא יודע שהוא גנב, אז הוא אומר, בוא נתפשר, כי אם זה שלו, למה להתפשר? יפה מאוד. אמרות שזה לא מחויב. אולי יש לו ספק, הוא אומר, בוא נתפשר. לא, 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 לא. עכשיו, לא, השופט זה לא בטוח, זה שהוא מבקש, אבל הרינה, כי הוא אומר, בוא ננסה להוציא מן החמש את הכסף. השופט רוצה לקצר כבר את הסיפור. נכון. סיפור של 3 שנים. הוא רוצה לקצר את זה. אבל אתה רואה שזה עומד על אותו מקום, על אותו דבר, ואתה אומר, זה לא יעזור, אני אגיע לעליון. אני לא אבטר על זה. לא אבטר, כי זה פשוט... על העיקרון. היה פה תרמית שיקח עוד 5 שנים. העיקרון זה שלי. נכון. וזה משלמו את זה גם עם הפיצויים. אז אני אבטר בגלל מה שיהיה עוד שנה או שנתיים. ואז ישלמו את זה גם עם הריבית, עם ההצמדה ועם הכל. אז בסדר, אבל בינתיים הם מנסים בעזרת עורכי דין כוחניים לתת לי איזה מין... לשבור אותך נפשית. לשבור אותך נפשית. יפה, יפה. נכון. אז מה שאת צריכה לעשות זה להבין כזה דבר. הפחד שלך והלחץ שלכם מוצדקים מהיבט מסוים. כי אם את לא תפחדי ולא תלחצי, רוב הסיכויים שידפקו אותך... יותר רב. נכון. מצד שני, מה הצד השני? הצד השני, שזה לא באמת משנה. מקסימום, בכל מקרה את הולכת למות עוד מעט, זה לא משנה, כך או כך. אז מה התשובה פה? אני לא הבנתי. אני מסביר לך את התשובה. לא הבנתי. התשובה היא שאת צריכה בבוקר לפעול בשני מישורים. במישור החיצוני, להילחם על האמת שלך לפי מה שאת רוצה. במישור הפנימי, אם את עומדת להסתחרר, נגיד דוגמה, אתן לך דוגמה. עכשיו השעה 8 בבוקר, נגיד.
את נלחמת על כל האמת שלך, עורכי דין, כל הסיפור. עכשיו מגיע 8-10 בלילה, את רוצה לישון. אז מה שאת צריכה לעשות, להגיד יאללה, שהכסף הולך לעזאזל, אני בכל מקרה הולכת למות ולהירדם. רגע, אני מסביר לך עוד פעם. כשאת קמה בבוקר, את משתתפת במשחק. משחק של החיים. יש פה משחק. הכסף שלך נמצא שם, את צריכה להחזיר אותו לפה. במשחק הזה תלחמי, תתמודדי, אל תפחדי, וזה טוב שאת נלחצת וטוב שאת נלחמת. אבל אם מגיע הלילה, את רוצה להירדם, עכשיו, אם את מפחדת, זה לא מקדם לך את המטרה להירדם. אז מה שאת צריכה לעשות, את צריכה להגיד, אם אני רוצה להירדם, אז אני צריכה להרגיע את עצמי. איך אני ארגיע את עצמי? על ידי זה שאת אומרת לעצמך, שהכסף הלך כפרה. בכל מקרה, אנחנו רק זמני פה. זה לא מעניין אותי. הכסף הוא באמת שהוא לא מעניין. אז מה מעניין אותך? הפרינציפ? הפרינציפ, כן. אז תגידי שהפרינציפ הלך כפרה, העולם הזה מושחת. אז אם ככה... יותר טוב שאחמדינג'אד יפוצץ אותנו ושתם תגידו על הכרך. מה? אז את נרדמת. לא, אני הפוך, אני נרדמת יותר טוב, שאני אומרת, הנה, הצדק יוצא לאור. הפוך, אני נרדמת ככה. אבל אז את נלחמת. כן, אבל מה יקרה? את רועדת, תלך את הדים, הוא לא יצא לאור. את אומרת, זה גם לא הכסף, זה הפגיעה באגו. זה כאילו שדדו אותך, את אומרת אפילו על השקל, זה שלי ולא שלך. אני לא אתפשר איתך, אני לא אתפשר איתך משהו שהוא שלי, כאילו מה, מה נסגר? תקבלי את זה שבעולם הזה יש גם רע. אלוהים, הוא לא רק טוב. את הרע אני רואה, רק את הטוב אני מחפשת. אז אם תפסיקי לחפש את הטוב, הוא יגיע יותר מהר. אם את מחפשת את הטוב, את יכולה להמשיך לחפש. אם תגידי לא מחפשת את זה טוב, פתאום הוא ידפוק לך בדלת את זה, תראי, טוב. זאת אומרת, מצד כאילו, מה שהכי מפריע לך תכלס זה הכבוד. בינינו. לא הכבוד. לא, לא, במובן שפגעו לך באגו. זה זלזול. שעשו ממך סמרטוט. כן, כן. כבוד, קוראים לזה. כבוד? זה לא עניין של כבוד שאני רוצה שתציע לי כיסא. לא במובן הזה, מה שפגעו בך. עשו ממך אפר. מזלזלים בך. כן, את אומרת, הבנתי, מה את אומרת, זה לא סתם כבוד. זה דחו עליי, כאילו, זה הרבה יותר גבוה מלחפש את הכבוד. נכון, נכון. אלא לא צריך שיכבדו אותי, אבל זה פה הם רמסו אותי, גנבו אותי. סיבבו את הרגל, כמו שאומרים. כן? סיבבו את הנעל על ה... כן, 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 דרכו ו... עם סיבוב. כן, ועוד הרגל שם. את צריכה להבין. אם את רוצה להירגע, תסתכלי לשמיים, תגידי איפה אני נמצאת, כדור הארץ בתוך הקוסמוס, לך תדע איך נתקעתי פה, עוד מעט אני חוזרת למקום אחר. כאילו, אל תצפי. מה שממרר אותך, זה שאת מצפה. שיהיה צדק. הפוך. זה טוב שאת נמצאת בלחץ וזה... תלוי, רגע, תקשיבי, תלוי. לא, אבל תלוי, רגע, אבל תלוי באיזה שעה. אם זה בשעת 10 בבוקר לפני בית משפט, עכשיו, סליחה, אני פה, וזה כסף שלי, ואתה תחזיר לי אותו. אם עכשיו צריך ללכת לישון, תגיד, יאללה, מה זה משנה? נו, זה רק משחק, יאללה, שנצחו בששמש. אני באמת לוקחת את המשפט הזה בתור משחק, והוא עושה הצגות, אנחנו עושים הצגות, והשופטת שומעת את כל הצגות. זה גם משחק, מי עושה את זה? מי השחקן? מה? אתה לא מרוכז, אתה לא מרוכז. המשחק הוא אחר. תסתכלי על כל החיים כמשחק. הכל פה זה משחק. גם אם ידפקו אותך זה משחק. גם אם יגנבו אותך זה משחק. גם אם ישדדו אותך. גם אם בסוף השופט החליט שאת צריכה לשלם להם יותר כסף. זה משחק. קחי את זה כליל. לא משנה, את תיירת. לקחו אותך פה לנופש בכדור הארץ לכמה שנים. אז עוד מעט עוזבת. כן. טוב, מה הבנת מסיכום? הבנתי שהכל זה משחק ושאנחנו בתוך העולם הזה השחקנים. זה כמו לשאול בסרט, למה הוא הורג את האום? זה הסרט, מה זה למה הוא הורג את האום? זה הסרט, בשביל זה הסרט. עכשיו אני אשאל אותך שאלת הבנה. איך את צריכה להתייחס למצב? האם את צריכה להילחם על הצדק שלך או לא? אני כן צריכה להילחם. ואיך לישון? תמיד? אני נלחמת. לא, אבל תמיד לא. אני עכשיו 10, אני אגיד לך, מלחמה הופסקה, עכשיו שותים קפה, הולכים לישון עד הבוקר. את הבנת? כאילו, זה הפרנסי. ברגע שאתה בלחץ, אז קשה לך קצת להפריד, כי כמה שמתקרב יותר המשפט, אז אתה גם בלילות עושה עבודות שקורה בעיה. יפה, אתה עושה עבודות, אתה מתקרב. נכון, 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 אבל אין ברירה. יפה, אבל אתה מתקרב. זה כמו חיילים בקרב. שבעיקרון, אם היה אפשרות, הם צריכים ללחם 24 שעות ביממה. אבל אם הוא לחם 24 שעות ביממה, אז בעוד שתי יממות יארגו אותו. נכון. נכון שאתה צריך ללחם, אבל עכשיו אתה חייב לישון. אין... עושה אימונים רק לקראת המלחמה, אתה...
מוציא את כל, את כל הסטרס שלך, את כל הלחץ. כן, אבל אני אומר שלפעמים, למרות שאתה חייב להילחם, אתה גם צריך לישון, כי אם לא תישן, לא תוכל להילחם. אז איך תישן אם אתה באמצע מלחמה? אתה פשוט צריך לעשות את הסוויץ' בראש, להגיד יאללה, מקסימום אני אמות קודם, ואז אתה נרדם, ואחר אתה קם הבוקר, מה פתאום שאני אמות קודם? בינתיים ישנית על זה, או מבין שלא עומד בינתיים. כן, הראשון. כן, באמת ראשון. את יודעת למה? הוא רצה לדבר עם אלוהים שיסדר פה זמן לך. כן, הוא נשלח שליח. כן, נשלח שליח. טוב, הבנו את הנושא הזה? מה אתה מבין? מה אתה אומר על ה... אני הסתכלתי דוגמה על השעות שהפרדת, וכאילו הפרדת את זה בין המקום שהיא רוצה את הדבר לבין המקום שהיא לא רוצה את הדבר. בין המקום שהנפרדות משרתת אותה לבין המקום שהנפרדות לא משרתת אותה. עוד שמצד שני, גם בלילה, זה שהיא מוטרדת בלילה, זה הופך אותה ליותר דרוכה במשך היום. מבית מסוים, מבית שני, אבל היא לא ישנה בלילה, זה כבר ביום שלא עוזר לה שהיא דרוכה. מצד שלישי, מה זה משנה? אני רציתי להעביר לה מסר, להתחבר לה, אין שכל. איך אני אסביר לה? זה אמרתי לה, את רוצה לישון, נכון? אין שכל להציל אותך. זה לא משנה, הרוצה לישון הוא רק דרך להכניס את הרעיון של אין הבדל. המטרה היא, זה לגרום לך להירגע. אני רוצה לגרום לך להירגע, שתלכי לבית משפט ותוכלי לריב איתם בכיף, אבל רק בכיף, לא בנרבים. ותוכלי להסביר... זה משחק. יפה, זאת המטרה. אז איך אני אסביר לה להירגע? אז איך אני יכול להגיד לה להירגע? אבל את חייבת לישון, נכון? בוא ניקח את החייב לישון, ומתוכו נגזור את החייב לחשוב, את החייב לחשוב שאין הבדל, ואז מה החייב לחשוב שאין הבדל? עכשיו שם גם בבוקר לחשוב שאין הבדל. מה שאני בא לומר, שאם בלילה תשני רגועה, אז גם בבוקר תהיה יותר רגועה, ואז תפעלי יותר בהיגיון. אני ממש רגועה. לא, אבל בבית משפט לפעמים את משדרת לחץ, ואז השופט מתחיל, את מתחילה ליצור עוינות מול השופט. נכון. השופט, את תביני, זה גם אם את צודקת, השופט הוא עדיין בן אדם ויש לו אגו ודאווין. עכשיו ברגע שאת מפריעה לו, אז הוא כאילו אומר, מה, היא לא סומכת עליי? אז הוא מתחיל לשנוא אותך, ואז יכול להיות שהוא על הפרינציפ ידפוק אותך, בגלל שכאילו את לא סמכת עליו, אתה מבינה? זה כאילו, זה באמת משהו, הוא אומר, מה, היא מנהלת אותי? אני עכשיו יראה לה. עכשיו הוא לא יכול, הוא לא יגיד לך את זה בפירוש, אבל זה מה שקורה בראשון. זה מה שקורה, כן. יפה, ולכן, עכשיו, ולמה בבוקר את כל כך לקט לחוצה? תירגי, תנשמי עמוק. לפעמים מישהו שעמד לצידו לא צריך לדבר, אתה אומר שהכלב ינבח, הוא קשור בשרשרת, שינבח כמה שהוא רוצה. עכשיו, איך אני מסתדרת עם הפחד של הדמות הכוחנית הזאת שלהם? מי זה הוא? העורך דין. אמרתי לך, האמת לצידך, ולכן הכלב קשור בשרשרת. בסדר, אבל בכל אופן, אני אמרתי... אז מה אם הוא כוחני? מה אכפת לך? שהוא נובע חזק, והוא מפריע לניהול המשפט. תקני שקית בונזו, תביא לו. אבל אין איזה פתרון, מה את רוצה? אין איזה פתרון, מה את רוצה? לא, מבחינה שלי, מבחינת הביטחון... מבחינתך, אין איזה... מבחינתך, את מפוחדת בצדק, מהיבט מסוים. אבל מהבית שני אין לזה פתרון, דרך אגב, זה שהוא צועק זה לא בהכרח לטובתו, אתה יודע, אתה לא פעמים שמישהו צועק, אומרים כנראה הוא לא צודק, לכן הוא צועק. אני רואה שלפי השופטת היא באמת שוקלת ושומעת אותו. אז זה שהיא שומעת אותו הרבה פעמים זה כדי לוודא שאין לו עוד שקרים. את לא יודעת את זה? לא, תראי, לפעמים השופט חושב, נסביר לך, יכול להיות שהשופט חושב שאת צודקת, אבל הוא רואה איזה מישהו צועק, אז הוא אומר, מה אתה צועק? יש לך עוד מה להגיד? יש לך עוד מה להגיד? טוב, סיימת? יש לך עוד מה להגיד? אוקיי, טוב, עכשיו אתה צודק. אז יפה, אז הוא שרוצה להגיד... יכול להיות שהשופט רוצה להגיד שאת צודקת. הוא לא נותן לו להגיד מילה, אתה לא מבין? מי הוא לא נותן? השופטת לא נותנת. טוב, אבל החלפת כבר, עורך דין, לא? אז זה היה שתיים. עכשיו השלישית, שאני לא יודעת איך, אני כבר אמרתי לה, זה השיטה שלהם שמה, פשוט הוא נובח. לא יודעת כמה זמן זה משפט, חצי שעה, 40 דקות, פשוט בוא נגיד חצי שעה עם מקור, 10 דקות, ואז המשקל שלהם, אתה מבין את מה שאני... אני מבין, אבל את מפספסת משהו. כי משקל במשפט הוא לא רק לפי מי נבח יותר. לפעמים אתה אומר, יש לי פה נייר חתום. כמה אתה רוצה, תנבח? תנבח כמה שאתה רוצה, הנה חתימה שלך, נכון? כן, נכון. אתה רוצה לנבח? עוד לא שלי, לא שלי, אבל אם אתה חתום. הבנתי. איזשהו נובח המון, זה לא אומר הרבה. זה הוא נובח. עכשיו, דבר נוסף שאני מסביר לך, הרבה פעמים השופט נוטה לצד אחד, שזה אומר, יכול להיות שהוא נוטה לצד שלך, והסיבה שהוא נוטה להם לדבר יותר זה כדי להיות בטוח שאת צודקת.
הוא נותן להם לדבר לא כי הוא חושב שאת לא צודקת, אלא כי הוא חושב שאת צודקת, והוא רק רוצה להיות בטוח שאת צודקת. זאת אומרת, יש לך עוד הוכחה. אבל מה שקרה פה, אני אגיד לך, אם נדבר על המשפט הזה ספציפי, שפה היו דברים, הם רצו להפריד בין ה... זה היה משהו עסקי ביחד, ואז כשהם טבעו, הם טבעו בכלל משהו אחר, עד שאני גיליתי, זה כמו שהיה עם מירי אלון, שהיה בבנק, שהיא הוציאה מהבנק, ואחרי כמה זמן... אז כאילו פרשייה אחרת. אז בלי תאום אתה מגלה ותאום, בכלל המשפט לא על זה. אז בוא נגיד כל המשפטים שהיו, בכלל לא היה סיפור, הם עשו הפרדה על משהו כדי שלא נדע שהייתה פה גנבות. לא משנה שאני אחר כך גיליתי. כמו קצה, הוא ניסה להגיד איפה, ונסים לשחות אותי. יפה, יפה. סיפור אחר. יפה, יפה. אז המשפטים שהיה עד עכשיו... אבל הנה, רגע. יפה. תחיל דוגמה. קצה, עם הסיפור שלו. הוא ניסה להגיד, מנסים לשחות אותי. והביא שני עורכי דין שמנסים לשחות אותו. ובסוף הוא שוחטים אותו. זה היה סיפור אחר. אז זה מה שאני אומרת לך. אז עכשיו... אז מה שמראה לך, שזה שה... אמיתי, עכשיו האמיתי. אבל הסיפור האמיתי עדיין עוד לא היה משפט. זאת אומרת, אחרי שהם ביקשו הפרדה, אמרתי רק, בני, מה את בא לומר בזה בעצם? שבמשפט הזה, זה הדבר הנכון שלשמם הם עשו הפרדה, שפשוט היו פה מעילות כספים. אבל מה את בא לומר בזה? איזה מסר את מנסה להעביר? שאני אומרת לך שעכשיו המשפט שיהיה, זה המשפט הנכון למה הם רצו לעשות הפרדה. כי הם אמרו, לא מתאים, כן מתאים, עשו הכל מסביב. ניסו לחפות לסתירה. אבל אני, העירו אותי, אמרו לי, מותק, תסתכלי מה קורה בבנקים, פשוט. עשו שיטתי, 20 בנקים מפה לשם, משם לפה. אומרו, וואלה, כי בניות, איך בכלל היה פה גנבות שאתה לא מבין מה שולך פה. אז גם כדי להבין לקח לי זמן מה שקרה פה. אז המשפט שיהיה עכשיו, זה בכלל לא על המשפט מה שהיה קודם. הבנת או לא הבנת? אני הבנתי. יפה. אז עכשיו, בכלל משהו אחר. ואז אני מוצאת מהבנקים כיתובים, מוצאים מפה 10 או מוצאים מפה 20. כל המדינה. זה ההוכחות. אז מה אתה יכול להגיד? שזה לא היה בקשה, יש הוכחות. אז בקודמים לא היה מדובר כסף בכלל. לא היה מדובר. זאת אומרת, אני הפכתי את זה על המטרה. תני סיכום. שאני מקווה שהמשפט הזה ילך. לא על אמת, שיחזור לי הכסף, אני לא יודעת איך להגיד לך. זאת אומרת, מבחינתך, שהשופט עכשיו שאתה משקרת, רק שיגיד שהכסף מגיע לך. לא, לא, היא לא... שרק אמרתי, זאת אומרת, זה לא משנה איך הכסף הגיע, רק שיגיע. שיחזור, כן. מבחינתו, שיגידו שבסוף שהכסף יבוא משם לפה, לא אכפת לי איך. אבל בוא נגיד שהתביעה מצידם הייתה סתם על משהו אחר, אני הבנתי, הם ניסו לתבור אותך על משהו כדי להסתיר את זה שהם בכלל תגבור אותך. ולהפריח את הזה שאני לא אגיש, ואז פתאום אתה מרגיש, אתה אומר רק רגע, אתה מבקש, בכלל הסיפור הוא משהו אחר. כן, הקוזק הנגזל. יפה, יפה. אחד שבא לשדוד, ואז הוא טען, שדדו אותי. כן. הוא לא, אבל אתה שודד. יפה, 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 יפה. כן, זה הסיפור. יפה מאוד. נכון. איזה שתי אחים שעבדו. טוב, לא משנה, הבנו.